ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים בסבע אלוהים. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון, ויאמרו אליו קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון, ויקח מידם, ויעשר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו אל אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. וירא אהרון ויבן מזבח לפנה, ויקרא אהרון ויאמר חג לאדוני מחר, וישכימו ממחרת, ויעלו עולות, ויגישו שלמים, וישב עם לאכול ושתו, ויקומו לשחק. וידבר אדוני משה לכרת, כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך אשר סיוויתים עשו להם עגל מסכה, וישתחו לו ויזבחו לו, ויאמרו אל אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה, ראית את העם הזה, והנה עם קשה עורף הוא, ועתה ניחה לי ויחר אפי והם ואכלם, ויעשה אותך לגוי גדול. ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר למה אדוני יחרה אפיך בעמך אשר עושה את המרץ מסיים בכו הגדול וביד חזקה, למה יאמרו מצרים למור ברעוס ים להרוג אותם בהרים ולחל אותם מעל פני האדמה, שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם לישחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך, ותדבר אליהם הרבה את זרעכם כחוכבי השמיים בכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם, ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, ויפן וירד משה מן הר ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים שני עבריהם מזה ומזה הם כתובים מהלוחות, מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה, ויאמר אין כל ענות, אין כל ענות גבורה, ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה וירת העגל ומחולות, ויחרף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר, ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש.
ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישחט בני ישראל, ויאמר משה אל אהרון, מעשה לך העם הזה, מעשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה, ויאמר אהרון, לי חרף אדוני, אתה ידעת את העם כי ורעהו, ויאמרו אלי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו, ואומר להם למי זהב התפרקו, ויתנו לי, התפרקו ויתנו לי, ואשליחהו באש וישא העגל הזה, ויד משה את העם כי פרוהו כפרעו אהרון לשמסה בקמהם, ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר מיל אדוני אלי, ויאספו אליו, ויאספו אליו כל בני לוי, ויאמר להם כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, וירגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו, ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש, ויום משה מילו ידכם היום לאדוני כי איש בבנו ואחיו, ולתת עליכם היום ברכה, ויהי ממחרת, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ואתה אעלה אל אדוני, אולי אכפרה בעד חטאתכם, וישוב משה אל אדוני, ויאמר, אנא חטא העם הזה חטא גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב, ועתה אם תישא חטאתם ואם אין מחננה מספרך אשר כתבת, ויאמר אדוני אל משה, מי אשר חטא לי, מי אשר חטא לי, אמחנו מספרי, ועתה לך נחת העם אל אשר דיברתי לך, הנה מלאכי לך לפניך, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, חטאתם, ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון, ודבר אדוני אל משה, לך עלה מזה אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור לזרעך אתננה, ושלחתי לפניך מלאך וגירשתי את הכנעני האמורי והחיתי והפריזי החיווי והיבוסי אל ארץ זבת חלב ודבש, כי לא אעלה בחרבך כי עם קשה עורף אתה פן אכלך בדרך, וישמע העם את הדבר הרע הזה, ויתאבלו ולא שתו איש עדיו עלה, ויאמר אדוני אל משה, אמור בני ישראל, אתם עם קשה עורף, רגע אחד אעלה בקרבך וכליתיך, ועתה הורד עדיך מעליך ואדע מה אעשה לך, ויתנצלו בני ישראל את עדים מהר חורב, ומשה יקח
לקח את האוהל ונטלו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה וקד לו אוהל מועד, והיה כל מבקש אדוני יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה, והיה כסד מושל אל האוהל, יקומו כל העם וניסיבו איש פתח אהולו, והביטו אחרי משה עד בואו, עד בואו האוהלה, והיה כבוא משה האוהלה ירד עמוד הענן ועמד פתח האוהל ודיבר עם משה, ורחו לעם את עמוד הענן עומד פתח האוהל, וקם כל העם והשתחו איש פתח אהולו, ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו, ושב אל המחנה ומשרתו. יהושע בן נון נער לא ימיש, לא ימיש מתוך האוהל.